או שירגעו שתים לאווירה. אז אתמול היה פה ציבור אחד בסליחות. איפה השירות פה נעלם? בלי כאן, כל יום חמישי עושה, אבל כבר זה לא. האחרון אולי נעשה יום שני, יום לפני כיפור. האחרון זה. חזרת למייקל המספרים? לא, אני סבבה, לא, שקר, מה זה? אושרי! אושרי הלך כל היום? רק יש לו את עובדים שטפל לו בדברים תודה, אבל... אבל לאבי רוצה, תגיד לי יוסף, תביא גם לאבי. רועי. אולי גם לאבי, אבי, מה אתה רוצה, הפוך? תביא לו הפוך. לא, חמלה? אם אתה לא תקים האלה, תרשום לי. תרשום לי. זהו, הם קיבלו? תודה, לא תשמחת. יאללה, תומר, אתה מוכן? אני רואה שהתחלנו. חבל שלא התחלנו לזה. חבר'ה, אני רואה שהתחלנו פה מהלך נחמד, כמו אתמול שהתחלנו באיחור של 40 דקות. אני רואה שגם פה אתם רוצים להתחיל באיחור של 40 דקות. יהודה, אז אתה מקליט? בסדר. ברוך השם, בעזרת השם, יתברך. זה יום מאוד חשוב, אז כנראה היצר הרע גמר לנו את כל החבילת אינטרנט של יהודה. והיצר הטוב לא גרם לנו לעשות פה קו נפרץ, שיהיה פה אינטרנט. לעלות גבוהה. אבל, לעלות גבוהה. בעזרת השם, יתפלל להשם, יש לנו גם פרנסה טובה. בעזרת השם לא יהיה שום בעיה, ויתן חוכמה בינה ודעת לטכנאי הבא שיגיע, שיצליח לסדר את זה. בעזרת השם. תשמעו משהו שבאמת אני אישית, אמרת מרואי, מרבבים את זה עם האצבע, אתה אומר את הסוגרה. אז אני סיפרתי כבר על החוויות הטובות שעברתי בשבוע שעבר. שי, למה אתה ככה? בוא תשב פה. תשב פה. בסדר. שי אתמול היה בסליחות, תדעו, בא לפה מי נראה לי 10 מטר, לא? מתי אתה? 11. שי בראשון היה פה, אנשים ראו אותו, ראו שהוא לבד פה, נגיד לו מזל טוב, היה לו מולדת. מזל טוב שי. לא נגיד לכם אין כמה, בלי עין הרע, בלי עין הרע, בן פרוטס. אז תדעו בלי עין הרע. אבל תדעו, בא לפה בין הראשונים, נכון? את הראשונים. אנשים אפילו עברו פה, ראו, אמרו רק הוא פה, כנראה לא ימין, אין הלכו. אז היינו פה 45 דקות, חיכינו רק להתחיל. אבל לא המניין. סיימנו פה ב2, נכון? 2:15. לפנות בוקר. מתי סיימתם? 2:15 לפנות בוקר, אבל לא היה מניין. עד שהתחלנו, ועד שהגעתי הביתה, ולא הגעתי הביתה, כי הביאו לי כסף של הפדיונות, נסעתי להביא את זה שיביאו למקובלים. אני לא רוצה להתעסק עם זה. הכסף של הפדיונות של התענית שהיה, הלכתי והבאתי להביא שיביא למקובלים. תודה רבה. שיביא למקובלים. אז בוא נגיד, אני גם לוקח לי שעה להתארגן לשינה, אז תבינו לבד מתי הלכתי לישון. וגם אני קם מוקדם. כשיש לך ילדים קטנים, גם אם אתה רוצה לישון, אתה יכול להתפלל מאוחר, אתה לא יכול להתפלל מאוחר, אם העירים רוצה שתתפלל מוקדם. זה אחד מהדברים הטובים שהשם יתברך נתן לך ילדים. ברכה, באמת, דבר טוב, תודה רבה. אז ברוך השם היה באמת, אבל היה מצומצם, אבל תדעו, באמת היה יפה מאוד. אולי יום שני גם נעשה, אני לא יודע, אחרי המצב שהיה, שיהיה לנו פה 10 קודם מראש. יום שני זה באמת יום אחרון לגמרי של הסליחות, יום שלישי זה כיפור. יום שני, אנחנו רוצים לעשות סליחות יום שני, אבל שיהיה מניין, כי אני לא יודע, אתה איתנו בזה, איך קוראים לך? אתה איתנו בזה, אז בסדר, אז אנחנו נגיע לך בוואסה. למה שיום שני לא, אני לפחות נוסע לכל דבר שלא נעבד לסליחות? לא, בלגן שם, זה באמת יהיה בלגן שם. אין בלגן דווקא, בגלל מה שגורם שהיו לפרק היה קודם. יראו את זה אפילו חדשות. גם אותנו נשדר לחדשות. מה אני אומר? אם יהיה 10 פה בלנקו, נעשה פה התרת נדרים, כללות, שבועות, אני חושב שמאז שעשינו, נראה לי נשבענו ועוד פעם נדרנו דברים בלי עשינו. אשתו הצבענה, יושבלה! בספר, הקוראן. ככה זה. כמו חתם. בלי עין, הרבה מאוד עצמך. בא לפה לשיעור. כל הישועות בעזרת השם. גם כל השיעור פה לרפואת אברהם בן כרמל.
אז יגאל, אתה שומע, אני קצת שבוע שעבר הייתי קצת, כמו שסיפרתי לכם על המעבר דירה. אז השבוע הייתי אמור לעבור, והפלא ופלא, שוב פעם. שוב פעם. אין חשמל, ולהעביר את הכבל, וכמו פה שכנראה צריכים משהו עם הכבל עם הצינורות. יש פה איזה עניין שיעזור לנו. בעזרת השם. אז הייתי מדוכדך קצת. למה כבר אחרי כל מה שהיה, אמרתי, אבל אז אמרתי, מה אני מדוכדך? אמרתי, מה אני מדוכדך? אין ייאוש בעולם. לא רק שאין ייאוש בעולם. בוא'נה, אתם קולטים, אתם קמים בבוקר, אתם צריכים לרקוד. למה? אתה לא רוצה לרקוד. לרקוד, למה לרקוד? למה, יגאל? למה אתה סבבה? בוא'נה, אתה יהודי! אתה נולדת יהודי, סתם תחשוב על זה, בוא, אתה נולדת יהודי. אתה בן של מלך, אתה יהודי. קמת אתה יהודי, אתה חי. צריך לרקוד, להגיד תודה לבורא העולם. תחשבו, אתמול אמרנו את זה פה. סיכוי לזכות בלוטו זה 1 ל-14 מיליון, פה בארץ. סיכוי להיוולד יהודי זה 1 ל-7 מיליארד, כ-7 מיליארד בני אדם. אז לא, אתה יהודי, בוא, אתה נולדת יהודי, 0.04%. וכמה הולכים לשיעורי תורה? אתה עוד באת? אתה עוד באת, כן. אתה עוד באת, אבל לא כמוך יפה. אתה עוד באת ללמוד תורה. כמה יהודים יש שלומדים תורה? אין הרבה. תורה זה כלי מלחמתו של בורא עולם. אז איזה דבר זה? בוא'נה, אתה יהודי, אתה בא פה לשיעור. בעשרת ימי תשובה. שהבן איש חי אומר שזה תיקון עצום. גם אמרתי פה לחבר'ה, אתמול אני אחזור, מה העניין הזה של 10 ימי תשובה? למה? תדעו שהיצר הרע תוקף הרבה יותר עכשיו. אחת המלחמות שאפשר להילחם איתו, מחר. כתוב מחר להילחם בעמלק. הוא בא תוקף אותך, זה מה אני אעשה? אני אעשה, מחר. עובר מחר, בכיף, מחר. אני מכיר אנשים שנים ככה. מחר, זה לא זה, והיצר הרע אף פעם לא זה. תדעו, גם לי יש יצר, לכל אחד יש יצר, כל אחד לפי הדרגה שלו. אחד יש לו יצר שהוא לא יתפלל מספיק, אחד יש לו יצר שהוא מחכה לו מישהי בחו"ל, אני לא יודע. כל אחד והיצר שלו, לפי הדרגות של הנשמה. אבל מה אני אומר פה? אתה, ביום הזה של 10 ימי תשובה, אתה יודע, אתה בין ראש השנה ליום כיפור, כמו מה זה, אמרנו אתמול אושרי, כמו בן אדם, עכשיו, הוא מוריד קונטיינר, נכון, עם המנוף, אנחנו מוריד את הקונטיינר, אז אתה סביב, יש אנשים מכוונים את הקונטיינר, נכון, דוחף את זה עם היד, דוחף עם היד. אושרי, נכון, יש קונטיינר שיורד, אז אחד דוחף עם היד, צריך רק איזה 2 בשביל בסדר, שלום עליכם. אבל ברגע שזה נוחת, כמה אתה צריך? זה 100-200 איש אולי, בשביל להוזיז את זה גם אני לא יודע אם אתה יכול, נכון? ככה זה 10 ימי תשובה, לפעמים דברים קשים, שקשה לסדר אותם, פה ב10 ימי תשובה האלה, צ'יק צ'ק, גם אמרתי לכם, אמרתי לכם, שלחתי לחבר שלי, לא אמרתי לכם את זה. הלכתי לחבר שלי לסגור, הוא לסגור איתו איזה משהו, לא הייתי אצלו הרבה זמן אצל הבית של ההורים שלו. טוב, אני בא, אני חונה, בעוד 3 בחורות עם כלבים, עם בגדים ככה, שלא ראיתי אף פעם בגדים כאלה, שחורים כאלה, שזה משהו, בודקות לי את האוטו, אמרתי להם, מה קרה? לא הבנתי. לא יודע מה, אני רואה אחד עם נשק שם, אחד זה, מה? מה הסיפור? מה, אתה גר פה? אתה זה, אמרתי לו, אמרתי טוב. אני רואה איזה בית עם מחסומים, עם זה, עכשיו הייתי אצלו לפני כמה שנים, לא ראיתי ככה. טוב, אני בא, אני עולה אליו למעלה, אני אומר לו, תגיד לי, מה, אתה יודע, בדקו לי את האוטו בו, אחרי זה אני מסתכל מהחלון, בודקים לי את האוטו. עם זה שיש שם פצצות על האוטו, עם הדבר הזה של הזה. אמרתי, תגיד לי, שמה, מה קרה? מה, אתה נהיית סלב או משהו? מה זה הדבר הזה? אמר לי, לא, פשוט זה, גדי אייזנגוט זה הרמטכ"ל. אז הוא גר פה, בהרצליה, הוא גר בהרצליה, רחוב סשה ארגוב שם. אז הוא גר שם, אז ככה זה מה שקורה, אמרתי לו, מה אתה אומר? חבר'ה, אם אתם רוצים לקבוע פגישה עם הרמטכ"ל, תכלס, סתם רמטכ"ל, כולה רמטכ"ל, לקבוע את הפגישה, מה? זה טלפונים, זה סיבה מוצדקת, זה קשרים, זה אולי, שהוא יצא מהתפקיד, תוכלו לפגוש אותו. אני לא יודע אם תוכלו לפגוש אותו, נכון? קשה. אמרתי לו, תגיד לי, אתה רואה אותו? הוא אמר לי, בטח, ואם אני יורד, אני רואה אותו. אתה יכול לדבר איתם, יש לך איזה צרה, נגיד, אמרתי, יש לך איזה צרה קשה. אתה יכול לבוא, בטח, אם יש לי איזה משהו, אני יכול לבוא לקפוץ עליו, וכדי תשמע, אתה יודע. חבר'ה, המלך בשדה, לא רק בחודש אלול, 10 ימי תשובה, קדוש ברוך הוא ככה זמין איתכם, כמו הקונטיינר לא זיז, כמו זה הגדי אייזנגוט הזה, להבדיל מיליוני הבדלות בין זה לזה, כן, בורא עולם. הוא פה, הוא זמין, לא צריך עכשיו את התפילות הקשות וההתחברות והתעניות, אבל כוונה בפעולה קטנה מאוד, אתה יכול לעשות מה שלוקח לך לפעמים אולי חצי שנה לעשות, שנה של עבודה ססיבית חזקה. אז חבר'ה, אנחנו להילחם ביצר שלנו, הנה היצר מתקתק בחופשי, למה? שתדעו, יש פה הרבה קדושה, גם באנשים וגם במקום הזה. יש פה הרבה קדושה, גם זה במקום
זה מקום מאוד קדוש, כן, מקום מאוד בלגן פה בחוץ. אתמול רצינו לאסוף פה מניין, אנשים כזה, אז אתה יכול להשלים לנו מניין, סליחה, הוא צוחק, אתה לא להשלים מניין, אני כזה, לא, אני פה בדיוק. זה מקום מאוד לא קשור לכלום, פה דווקא פה עושה שיעור תורה, זה דבר גדול, אתה מאיר את העולם, כמו שהמקום שהוא מאוד חשוב. אתה באת, תחשבו אתם באיזה לא נסעתם פעם באיזה, כמו יש את הפיתולים האלה, אין שם אורות, דווקא יש איזה מקום שאין אורות, נכון, יש לפעמים פיתולים בארץ, אין אורות, כנראה להם תקציב, גם בקיסריה, כנראה אין תקציב שם, אז אין לך אורות שאתה נוסע. עכשיו בא בן אדם, נתן שם פרוג'קטור, אתה עושה עכשיו יקלקלו לך אורות, אבל אתה פתאום פרוג'קטור, איך אתה מברך אותו? יש את המברך של מולעד, ואיך הוא מהיר את הדרך? חבר'ה, פה זה הפרוג'קטור, פה זה הפרוג'קטור של תל אביב, פה זה הפרוג'קטור של בן יהודה, שלכם, גם במיוחד, גם הכבל מעריך, גם הצינורות של השפע, זה פה. אנחנו מעבירים פה גם למשפחה שלנו, גם להורים שלנו, גם לילדים שלנו, לכולם, שפע, גם לחברים. וגם יש אנשים שקשורים עליכם בנשמה, שאתם לא מכירים אותם. הרי כל יהודי תלוי בו אלפים ועשרות אלפים של יהודים אחרים. אתה עושה פעולה אחת, אתה מזעזע, זה כמו, תיקח חבל ארוך, תן לו אחד, הוא יזדעזע. אפילו במרחק, הוא יזדעזע, הוא יזוז. למה? כי אתה קשור. גם אתה עלה בענף, אבל הענף שהוא זז. תראו איך ישראל הגיע, אף על פי שהוא לא מרגיש טוב. גם בא אתמול, שבברך אותו, ייתן לו שפע, ייתן לו בן זכר השנה. סליחה, בוא שב. בדרך. אז מה אומר הבן אדם? בדרך, זאת השם. עד 3 חודשים אפשר לבקש שמה זה יהיה, אחרי 3 חודשים אפשר לבקש. או אחרי, לא, אחרי 40 יום אתה לא יכול לבקש. כי כבר נקבע המין שלו. בעזרת השם. לא שנכנס כבר. לא, ממש. יש את החומר מצווה אחרי 40 יום. אחרי 40 יום. בגלל זה כתוב בזוהר ובגמרא, אנדרוגינוס. כתוב בזוהר ובגמרא שאתה מתפלל שיהיה לך בן או בת רק עד איזה 40 יום. אחרי זה כבר אתה לא יכול להתפלל. אפילו יש בזמנו הם מתפללים עד 3 חודשים, כי לא היה אולטרסאונד וזה, עכשיו יכול לשנות. כל דבר שהוא נסתר, כן, כל דבר שהוא נסתר אתה יכול לשנות. בגלל זה בידם שעכשיו, עכשיו לא מרגיש לא טוב, אבל זה מה שלא ישר, לא, יש לי את זה. אולי הקדוש ברוך הוא לא רוצה לעשות לך את זה, רוצה להעיר אותך, תעשה ישר את התשובה, תפחד את זה, תחזור בתשובה, בסדר? תעשה תיקון, לא יודע מה שאתה צריך, ואז תעשה את הבדיקה. גם לא להכניס את עצמך לזה ישר, למה? ברגע שבן אדם כבר נכנס למצב קשה, למאבק קשה, לצאת ממנו זה בעייתי יותר. אבל לפני שהוא נכנס, אתה עוד יכול להוציא אותו בקלות. כמו בצבא, לפני ששיפצו אותו בבקו"ם, יותר קל שבזו, ברגע ששיפצת אותו בטכני בחיפה, מסכן, רק בסק הוא יצא. אז שאתה תוציא אותו. ככה אמרו לנו, רק בסק אתה יכול לצאת. כן, אני זוכר שאני הייתי שם, ראיתי כתוב, פה נהרגו בתאונת דרכים בבסיס 36 אנשים. מה ראיתי איזה תאונת דרכים? התאבדו אנשים פה. אמרתי 36 אנשים התאבדו פה. אבל התאבדו פה 36 אנשים. מקום דקה כזה, אתה רואה איזה דיגור? שאתה שם. אתה יודע, עבד איתנו פעם, סתם, הסיפור של החוץ, עבד איתנו פעם איזה בחור מבוגר אנגלי, בריטי יהודי, שיש לו איזה קרובת משפחה באנגליה, שעברה תאונת דרכים מאוד קשה, בתאונה במבצע קשה, הילדה שלה נהרגה, והיא הייתה בקומה איזו תקופה מסוימת, אחרי שהיא התעוררה והתאוששה, היו לה כל הזמן הבזקים של... היא הייתה רואה אנשים, היא הייתה רואה רשת של חיבור של אנשים חוטים עד למקור אור, זה חוטי אור, והוא מספר לי את זה, עכשיו אתה אומר את זה בדיוק, היא מתארת את זה בדיוק ככה. כתוב את זה. אומרים, כאילו חושבים שהיא קצת לא... לא, היא רואה פשוט למה, היא רואה את הרשת של כל בן אדם. אוטיסט, מה קורה לאוטיסט, תגיד? מה אושרי נעלם, לא בא פה לשוב, לא מבין. אני לא יודע. לא שאמרתי אוטיסט נזכרתי, אני רציתי שהוא ישמע את זה. רציתי שהוא ישמע את זה. כל יהודי יש לו חוט של חסד שמחובר לו מהראש עד למעלה. שמחובר לו מהראש עד למעלה. אז החוט הזה זה חלק, תבינו, החלק הכי אחור של הנשמה נמצא בגוף שלכם. למה? נגיד, תיקחו את המנורה הזאת, נכון? את המנורה הזאת, תיתנו לה 10,000 וולט, מתפוצצת, נכון? אפילו פחות, 240, וזה תעשה שנה. גם הגוף, אם תכניס לו את כל הנשמה, הוא יתבטא מהכוח העוצמה של הנשמה. אז החלק הכי פשוט של הנשמה נמצא לך בגוף. החלק הארי, הגדול, הטוב, הוא למעלה. אבל יש חוט של חסד שמחבר אותך, בגלל זה מה זה, אומרים, אני עכשיו לפולסא דנורא, יש את אלה, פולסא דנורא, השם מרחם עליהם, אבל נגיד, מה זה באמת פולסא דנורא? זה בארמית מכת אש, הם הורגים את החיבור למעלה, ואז הבן אדם חצי שנה מת, כי אין לו חיבור כבר לנשמה שלו. זה ככה קורה. זה הצינור הזה שמדברים.
גם אוטיסטים וגם אנשים מפגרים, שיש להם פיגור שכלי, הם רואים דברים באמת. למה? הנשמה שלהם, למה האוטיסט הוא לא יכול לזוז? הנשמה שלו לא יושבת בדיוק בגוף. היא יושבת טיפה קצת למעלה. נגיד זה הפנים, הנשמה עוד לכם בפרצוף, אז היא יושבת לו טיפה למעלה. אז הוא לא יכול, זה כמו שאתה רוצה לפעמים להזיז את היד, להגיד בחלום או משהו, אם אתה מתעורר ואתה לא יכול לזוז, זה קורה לאנשים. אתה רוצה להזיז, אתה לא מצליח להזיז, גם הוא ככה, הוא רוצה לעשות את הפעולות, הוא מבין יותר טוב ממך. אפשר לראות על אוטיסטים, תראו אוטיסטים באינטרנט, נשמות מאוד מאוד גבוהות. למה? הם כמו נביאים. למה? הנשמה שלהם טיפה בחוץ, והנשמה היא לא מוגבלת שהיא בחוץ. בגלל זה כתוב, ולא יראני האדם וחי. אי אפשר לראות את הקדוש ברוך הוא. וחי! אבל אחרי שהוא מת הוא רואה אותו. למה? הנשמה היא לא בגוף, היא לא בגוף גשמי. אתה לא יכול להבין מה זה. למה לא כתוב גן עדן גיהנום בתורה? כי בזמן שאתה בגוף אתה לא יכול לדעת מה זה גן עדן גיהנום. אתה לא יכול להבין את זה, אתה לא יכול להכיל מה זה גן עדן, מה זה גיהנום. אז לא מסבירים לך, כי אתה גשמי. אז אי אפשר להסביר לך מה זה. אבל ברגע שהנשמה יוצאת מהגוף הכל ברור, הכל נהיר, הכל בהיר. אתה מבין את הכל. עכשיו בתוך הגוף הזה זה אחור. למה בן אדם עיוור, שהוא עיוור הוא לא רואה. יש עיוורים שמתו מוות קליני, הנשמה שלהם יצאה עם סיפור, אתה לבשת ככה. אני קראתי, בואי, לא יהודי. למה הנשמה היא לא מוגבלת בראייה, אבל החלונות שלה סתומים. שאם בן אדם עיוור, אז החלון שלו סתום, בתוך גוף, העיניים שלו פגומות, אז הוא לא יכול לראות, זה כמו החלון הזה. שואל אותו חלון, תסבע אותו בשחר, לא תראה דרכו, אבל זה לא שאתה לא יכול לראות. כשנשמה יצאת החוצה היא רואה, האוטיסט, האנשים עם הפיגור שכלי, יש להם בדרך כלל הנשמה שלהם טיפה בחוץ, הם רואים מסוף העולם ועד סופו. הם רואים דברים מפחידים, כמו שאתה אומר, זאת רואה את כל החוטים, זה ככה. כמו להבדיל במטריקס, היה פעם את המטריקס, זה ככה. האדם צדיק שהוא ברמה עכשיו גבוהה, הוא רואה את זה ככה. הוא מגיע לרמה שהוא מתפקד רגיל, אבל הוא יכול לצאת. אתה מבין? והם יש כאלה עושים, אתה רואה, נפילת נשמה, מנוח! רגע צדיק. אוקיי, ניקח כיפתה מקצועית. תדע, אתמול היה סליחות מאוד יפות. למה מנוח, תדעו, יש לה נשמה גדולה, אז העץ הערה עובד עליי הרבה, שאני לא אקרא לו לבוא. עכשיו אני מבין את הרב שלי, לפעמים לא הייתי בא למקומות, הוא היה כאילו בא אליי, אמרתי לו לא, כאילו, מה, יש את האישה, יש את זה, כאילו, אתה לא מבין שאני לא יכול, אני גם קם מוקדם, זה וזה, עושים תיקונים כל לילה שם עד הבוקר, לא יכול. אמרתי לו מה, כאילו אני אומר לעצמי בראש, אמרתי לו כן הרב מה אני אעשה? הוא היה כועס עליי כזה, אני לא כועס עליי, עכשיו אני מבין, לא שאני כועס עליי בשביל שלום, מי אני בכלל. אבל אני יכול להבין את זה. גם כשהיינו לומדים משפטים, אז היינו מפריעים לנו, היית שואל את המרצה איזו שאלה. אני לא מתעצבן עליך, אתה אומר, מה, צריך לשאול אותו, לא כל אחד יכול לחזור, לא כל אחד שהוא מדבר יכול לחזור לנקודה שאתה יכול לקטול אותה כמה מחשבה, הוא לא יכול לחזור לנקודה הזאת, זה מפריע. אתם יכולים חופשי לדבר. למה השם אומר את השיעור, לא אני. אז הוא מחזיר אותי לקו. בכל אופן, פעולה קטנה, אושרי, אני רוצה שאתה תשמע את זה, וגם אתה מנוח. תדעו, אני רוצה שאתה במנוח במיוחד תשמעו את זה, למה? כי אתם נשמות יקרות, כולם פה נשמות יקרות. תדעו שב10 ימים האלה, היצר הרע עובד עם טורבו, חבר'ה. טורבו, גם אצלי, כמו שאמרתי, בטורבו. אבל מה המלחמה העיקרית? מחר נלחם בעמלק. מחר, אני אעשה את זה. תן לי לעבור את יום כיפור. תן לי לעבור את סוכות, אני אעשה חופשי. תן לי לעבור את היום. תן לי... אין בעיה, תגיד אתה מבטיח לזה מישהו, אללה, מחר, כמו אלה שמלווים כסף, לא מחזירים. אללה, מחר אני אתן לך 20. התשובה אני אתן לך 30. לא דובים ולא יער, ולא שטרות, לא כלום. אז ככה, כל יום תגיד מחר, ואז יש לך שבת באמצע, שכחים באמצע, ומלא אתה יכול. אז יוצא החג, פרע, יוצא החג, עזוב, אני עייף, אני הולך לשם, מחר נלחם בעמלק, ככה נלחמים. אני מכיר בן אדם שאמר על הברית שלו, בתור רווק, 4 שנים. בן אדם שהיה רגיל להיות עם נשים, 4 שנים לא פגם בברית, כי הוא לא מתחיל כלום. שיכולים להבין כזה דבר? קשה להאמין. 4 שנים בלי אישה, בלי לא לגע בעצמו, כלום, 4 שנים, כלום. למה? הוא היה אומר כל יום מחר. מחר אני אעשה. בכל זאת, 4 שנים הוא החזיק. מכיר אותו אישית, לא שקלה. מה קרה אחרי 4 שנים? 4 שנים הוא נפל. זה שלום. אני אחרי זה אדבר איתך על זה. אתה תדע שעכשיו אנחנו קראו הפרשה עליך קצת. על הכהנים, והלווים, והעניינים. מה אני אומר? אמרתי פה, אתה לא היית, רציתי שתשמע. בוא'נה, אתה קם בבוקר, אתה יהודי! תשמח, אתה יהודי, אתה צריך לרקוד. אני יהודי, אני בן מלכו של עולם. ואתה עוד כהן. אני אתמול למדתי עם החברותא שלי, הוא כהן. אמרתי לו את זה. ואדם, אני לא מת על הרבנות, הוא רב בעצמו, אבל כאילו אין לו את התעודה. אבל הוא רב, הוא נותן שיעור. אני לומד איתו ביחד להוציא את זה. אנחנו לומדים חזק שם, הוא באדם מאוד... רק אני גיליתי אתמול שהוא... האבא שלו ניצול שואה, לא ידעתי את זה.
כי ידעתי תמיד שהוא טריפולטאי, אבל מצד האמא, אבא שלו פולני, הוא כזה ג'ינג'י גדול כזה. גדול כאילו כמו טריפולטאי. אמרתי טריפולטאי גם ג'ינג'י. הוא בכלל פולני. כל המשפחה של אבא שלו נמחקו, אתה יודע, ממש. ככה, והוא חרדי, ממש. אז אמרתי לו סתם על הדבר הזה, תשמע, אתה יהודי וזה, אמרתי לו, אתה כהן! ואתה עוד לומד תורה, אתה בא פה לשיעור, אמרתי לו שאתה בא כהן. אתה יודע, הוא אמר לי, אתה חיגשת אותי, זה בן אדם שיודע תורה הרבה, לא אגיד לך, הוא נותן שיעורים מקיל קהילות. אמר לי, תשמע, אתה חיזקת אותי בדבר הפשוט הזה שכולם יודעים. דבר פשוט שכולם יודעים. מה, אתה יהודי? קום בבוקר תרקוד, חבר'ה, אני יהודי. אתם יודעים, אני עם הבן שלי שהייתי לוקח אותו לגן, עד שהרב אמר לי לעשות משהו אחר. כאילו, כי אני קם חצות, אני הולך בחצות, לפי הקבלה, אתה עושה את ברכות השחר אחרי חצות. אני כבר אז אני עושה את זה, אבל אז הייתי עושה את ברכות השחר בדרך, בבוקר. והייתי אומר לו, ברוך אתה, אמרתי לו, תענה אמן, ליאת, היה בן שנה וחצי שנתיים, לקחתי אותו לגן, תענה אמן שאני בא. ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם שלא עשני זה. ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם שלא עשני גוי. ואז הייתי רוקד איתו, לי, 10 דקות, נה. תראו ידו, אז כל פעם שאני מגיע לזה, מתחיל לרקוד, לא עשני גוי, כן, מה זה שלא עשני גוי? שלא עשני אובמה, שלא עשה אותי, לא יודע, זה של האימורות. לא סתם גוי, גוי ישיר, מפואר, לא עשה אותי. שלא עשני ביל גייטס, לא, אתה צריך לברך. אתה יהודי! אתה יעלום יקר! אתה ראית פעם יעלום מקנה בפולי קפה? אני לא מבין. אתה יעלום, אין לך מה לקנה. כמו שהוא אמר לי, פה, מי אמר לי את זה? נראה לי שמואל, אמר לי. כולם עוברים לפניו כאבני מרון. אז יום אחד שופטים, בראש השנה הייתה מישראל, יום אחד שופטים את כל הגויים. לא זוכר, מישהו שם אמר לי. כן, מישהו שם. בהרצליה. הוא אמר לי, למה צריך יום אחד שלם לישראל ויום אחד שלם לגויים? כמה ישראל יש? 14 מיליון. יש 15 אולי, 14 נגיד. כמה? יש 14? כמה גויים? יש 7 מיליארד. איזה חלוקה שווה זו? אמרתי תראה. שעכשיו אתה פולה קפה, זה רץ מהר בסרט. אבל יהלומים, גם אם אין הרבה, אתה אחד סופר. אתה צריך הרבה אנשים שיספרו מיליון יהלומים. אתה צריך מיליון אנשים שיספרו מיליון. אבל פולה קפה אתה לא צריך גם מיליון. בשביל לספור פולה קפה, יש לך גם מכונה שעושה. צ'יק צ'ק במשקל. יש גם חסידי אומות העולם, אני לא מדבר עליהם, שגם אותם בודקים. אלה אבני החן, שבתוך הפולה קפה. אבני החן יש חסידי אומות העולם, יש גויים שיש להם עולם הבא. ויש גויים שהנשמה שלהם היא יהודית. והנשמה היהודית שלהם הזאת, היא בגלל זה הם מתגיירים. תראה בן אדם יהודי בא מתגייר, או איזו אישה מתגיירת, גם לפעמים אישה בגלל גבר מתגיירת, אבל אתה רואה באמת אחרי זה נכנסת לשיעורים, אתה רואה, אתה לא רואה את בעלה, היא עוברת אותו, כיפת אותו. מה קרה? היא הנשמה של העיקרון שלו יהודי. רק לפעמים יהודי מרוב שעושה עבירות, מגלגלים אותו בגוי. אבל זה גלגולים, עניינים. וזה סבל הנשמה שלנו. אתה יודע מה זה יהודי שהתגלגל בגוי? זה סבל שאי אפשר להבין. כן, אי אפשר להבין את הסבל הזה. זה סבל עצום לנשמה. מי שזוכה, מתגייר. גם לקחת גבר ולגלגל אותו באישה. בדרך כלל זה לא קורה. אבל יש אנשים שחטאו הרבה, מגלגלים אותו באישה, את הגבר. וזה השפלה בשבילו. כי הוא היה משפיע ופתאום הוא נשפע. זה השפלה בשביל הנשמה. אתם רואים נשים גבריות כאלה, לפעמים, נשים שיותר מדי ככה, יכול להיות שזה גבר. תדעו את זה. אז לא היה את זה הרבה, היום אני חושב שיש את זה הרבה. יש נשים שהן כמו גבר. יש נשים כמו גבר. אני מכיר כמה כאלה. ממש כמו גבר, כאילו משהו אתה לא מבין. אתה צריך, ואז אתה רואה את הבעל שלהם כזה, אחד כזה. כנראה זה גילגול של האישה, גילגולה בגבר, לא יודע מה. לא יודע מה הולך. בגלל זה מה הולך, לא רק זה. בגלל זה מה הולך. זה נשים גבר. לא, אני אומר, לפעמים הנשמה של גבר מתגלגלת באישה, ממש. אז היא אישה גברית כזאת. בכל אופן, בוא נתחיל את הפרשה. עוד לא התחלנו, זאת הפרשה הכי קצרה בתורה. הפרשה הכי קצרה בתורה, 30, באתם טוב. איזה פרשה? אושרי וזה, אפשר להקשיב לשיעור? לא להפריע. שי צ'יקה. עוד שבוע. וילך משה, וידבר את הדברים האלה אל כל ישראל. ויאמר עליהם, בן 120 אנוכי היום, לא אוכל עוד לצאת ולבוא, ואדוני אמר אליי, לא תעבור את הירדן הזה. היום זה היום האחרון של משה רבנו, זה היום שהוא נולד בו, זין באדר, זה היום שהוא נפטר בו, זין באדר. לא אוכל עוד לצאת ולבוא. מה זה לא אוכל? למה לא תוכל? כתוב בין 120 שנה, אתם תראו בסוף, לא היום. כשאנחנו נגמור את הפרשה עוד שבוע, שבועיים, יהיה לנו שיעור בסוד של משה רבנו. זה משהו שכולם חייבים להגיע.
משהו פה, זה לא פצצת אטום, פצצת מימן בתוך אטום. אתם תשמעו אותה, אתם ככה, זה משהו מדהים, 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 הסוד של משה רבנו. אני לא יודע אם נעשה את זה עוד שבועיים, אולי. פרשת האזינו, סליחה, פרשת וזאת הברכה. אז המדרש מביא שם את כל הסיפור של משה רבנו, אבל בעיקרון כל הפרשיות האלה, וילך, האזינו, וזאת הברכה, הפרשיות האלה זה בעצם היה באותו יום. באותו יום זה קרה, באותו יום שהוא הולך להתבטא. חבר'ה, אתם אנשים טובים. בכל אופן, באותו יום, הוא כתב את כל הדברים האלה. אז באותו יום הקדוש ברוך הוא אמר לו, זהו, אתה לא נכנס לארץ. אתה לא נכנס לארץ. אתה הולך למות היום. וזהו, תצווה את עם ישראל את הדברים, ואתה צריך להביא את הכתר ליהושע. להעביר את זה ליהושע, שיהושע הוא יכניס אותם לארץ, כי אתה לא יכול להכניס. אז כל הדברים היפים אנחנו נדבר עליהם עוד שבועיים, כאילו זה דברים מאוד מאוד, זה סודות מדהימים, נדבר על זה בעזרת השם, עוד שבועיים. אז מה זה? כתוב על משה רבנו ב120 שנה, לא קטע עינו ולא נס לחו, היה חזק, גיבור. מה זה לא אוכל? מה זה לא אוכל? מי שנאמר עליו ככה, אלא השם אמר לי, לא תעבור דרך בני, לא שאני לא אוכל, אני לא אוכל כי השם אמר. אדוני אלוהיך, הוא עובר לפניך, הוא ישמיד את הגויים האלה מלפניך, וירשתם. כמה גויים היו? 31 מלכים שלטו בארץ כנען, בארץ ישראל. היו צריכים לצאת למלחמה נגד 31 מלכים. עכשיו הם יודעים, משה רבנו לא בא איתנו, מי היה איתנו 40 שנה במדבר? מי הוציא אותנו ממצרים? משה רבנו, פתאום אין. יהושע הוא עובר לפניך שדיבר אדוני. אז העם התחיל קצת כאילו, לא רוצים לקבל ממנו. עכשיו יש לך כזה רב גדול, והצטם לנו להבדיל לרבי מלובביץ'. חבר'ה, מחילה זה מפריע. מחילה זה מפריע. אני יודע, זה מפריע. מחילה. אני אוהב אתכם, אבל זה מפריע לי לריגוש. שאם לא היית לוקץ היום? כן, אתה צודק. סיומים, אם עליתי. סליחה. מה, היא שמעה את זה עכשיו? אתה צודק, אתה צודק. אני עובד רצפה. אז בכל אופן, תקשיב, זה חשוב שתשמעו. אחרי זה נדבר על זה. אחרי זה שנסיים את השיעור, נשב לדבר. יהושע הוא עובר לפניך כשדיבר אדוני, מה הכוונה? תחשבו רבי מלובביץ' שהוא נפטר, הם לא מקבלים את זה, חלק משיחיים שבמיוחד בארץ לא מקבלים את זה שהוא נפטר. למה? אי אפשר להבין את זה, אדם כזה צדיק, באמת זה הוא היה כמו נביא אמיתי. אני אומר, מכירים אישים שאני יודע. אפילו אבא של אשתי, היה איתו, הוא חילוני לגמרי, היה איתו נס, היה לו גידול בגז, אמר לו תבוא לארץ, תתרבה, בוא לארץ תתרבה. זה ממש, ובגלל זה הוא עלה לארץ, כי הם יכולים בארצות הברית. ובגלל זה גם אשתי נולדה פה והתחתנתי, זה הכל גם היה מהלך. היה באדם נביא. כשהוא נפטר עד היום תראו אין אדמו"ר לחב"ד יותר. למה? אי אפשר להבין את זה. מה, הפקח הגיע, כולם קמים? תאמינו לי, בדיוק ככה. שבא המשיח, שבא תלמיד חכם צריך לקום ככה. לשיעור תורה צריך לרוץ ככה. למצווה צריך לקום. למצווה שנזכה לתלמיד החכמים באמת. אני באמת, בשבילי לא צריך. תלמיד החכמים מתים זה. אני גם מוכר. אבל אני יודע שבאמת אין בי כלום, אני סתם למדתי, אני כמוכם, למדתי פשוט, אז אני מעביר לכם. ועשה, תלמיד חכם לא חכם, ועשה אדוני להם, כאשר עשה לסיחון ולעוג מלכי האמורים, ולארצם, אשר השמיד אותם. אתם מפחדים 31 מלכים, כי אני לא בא איתכם, אל תדאגו. אשר הוא הולך לפניכם, למה זה אני עשיתי את המלחמות, זה השם יתברך, זה את המלחמות. אז אתם מלחמו עם יהושע, הוא ישמיד את כל המלך, כמו שהשמיד את עוג מלך הבשן, האדם היה כמה קילומטרים. הגובה שלו היה 2,000-3,000 מטר, זה מפחיד, ענק, כן, עוג מלך הבשן, היה ענק, כתוב שהוא היה לוקח לוויתן, זרק אותו, צולל אותו בשמש ואוכל אותו, גם מוציא אותו מהאטמוספירה, וככה, כזה, ככה היה אוכל, היה ענק, מפחיד, וגם סיחון, ואת שתיהם הרגו, עם ישראל, מה זה? משה, נכון, משה היה 5 מטר גובה, הוא היה גדול, המטה שלו היה 5 מטר גובה, הוא קפץ 5 מטר גובה, והוא הגיע רק לתפוח של הקרסול שלו. שתבינו, וככה הרגו אותו, עקב אכילס, אחרי זה עשו סרט עקב אכילס, כל הסיפור המיתולוגיה היוונית, זה לקחו את זה מעוג מלך הבשן. ככה הוא הרג אותו לפני 3,700 שנה. 600 שנה. הוא נתן לו מכה בעקב, ככה הוא הרג אותו, הוא היה בלתי מנוצח, הוא הרג אותו על ידי מכה בעקב. כל זה, גם הפיניקס, עוף החול, זה כתוב במשנה לפני 3,000 שנה במגרש, בשרבה, לפני אלפי שנים. דברים שהכל כתובים אצלנו. אז סתם האקסקליבר שהוציאו את החרב, ומשה רבנו, המטה שלו היה תקוע אצל זה, אף אחד לא יכול להוציא את זה, משה רבנו הוציא את זה. לא יכול לעשות סיפור, יעני, עם החרב. כל הדברים האלה לקחו ממנו. כן?
מוחמד לא יבוא אל ההר, ההר יבוא אל מוחמד, להבדיל מלעני הבדלות, יעקב אבינו, ההר כתוב שבא אליו, הם הלכו, עשו את זה להם. ולקחו מאיתנו את כל הדברים הטובים. למה? לבסס שקר טוב, אתה חייב שיעמוד על אמת. אנחנו לא באמת, אנחנו לא מתביישים, תחפשו חופשי, אבל הם בנו שקר, לקחו טיפה אמת, בנו על זה שקר טוב. על כל שקר טוב אתה חייב שיהיה טיפת אמת. קורטוב של אמת. שקר האמת זה שער בא אל יעקב. אה? אז האמת זה שער בא אל יעקב, לא למוחמד. יש לי שאלה. בדיוק ככה. כן. לשמוע זה לשמוע. שהוא בן נון. לא, חס ושלום. הצלוב הזה אחרי אלפי שנים. אחרי איזה 1500 שנה, הוא היה בכלל בזמן התנאים. היה תלמיד של רבי יהושע בן פרחיה. הוא היה יהודי, שמר שבת, הניח תפילין, שמר על ה... שהיה לו ברית מילה, היה הכל, לא אכל כשר, גלת כשר. זה יהושע מספר 2. זה? לא, הוא היה הרבה יהושע מאז. הוא נקרא יהושע כי הוא בירר את הברארות, כל האלה שלא היו חזקים הלכו אחריו. כל היהודים שלא היו 100% עם בורא העולם, כל הארץ רב הלכו אחריו. ואז יצרו את הדת שהכי שחטה אותנו בעולם, לא המוסלמים, הנוצרים. הכי התעללו בנו בעולם, זה הדת שמאיתנו יצא. מהרסייך ומחריבייך ממך יצאו. למה? בן אדם גם יש לו כוחות מאגיים, אני מכיר באנשים שיש להם כוחות, אני מכיר אותם. אני מכיר בן אדם שהוא חילוני לגמרי, הוא יכול להעיף לך דברים באוויר, אני מכיר אותו. אני ראיתי בעיניים שלי. הוא יכול, יש לו חשמל ביד, הוא בא נוגע לך במשהו, הוא מסדר אותו, הוא נוגע במשהו, זה עולה. לא רק הוא רגע לי, אני מכיר בן אדם כזה אישית, אני אומר לך. אבא שלי כזה. אבא שלי לא אומר כלום, הוא נוגע בדברים, מתקן אותם, יש לו חשמל ביד. כמה שנים, הוא קורא לך בכף יד, הוא אומר לך מתחילת החיים שלך, עד סוף החיים שלך, הכל ואף פעם לא טעד היום, אלפי אנשים. אבל הוא לא שומע שום דבר, יש לו כוחות מאגיים, אז מה הוא המשיח? אז מה הוא, איזה בן אדם, עם נשמה גדולה, שלא רתם אותה למעשים. גם הוא מדבר עם השם כל הזמן, זה באמת המעלה שיש לו, הוא כל הזמן מדבר עם הקדוש שלו. אני אומר, מה אבא שלי זכה? כי תמיד הייתי אומר לך שבאמת, ברוך השם יש לו חיים, ברוך השם טובים. וזכה לילדים, כולה, חזרתי בתשובה, אח שלי חזר בתשובה, עוד אחות שלי חזר בתשובה. ואנחנו לומדים והכל, אמרתי, מה הוא זכה ככה? כל הזמן מדבר עם השם, כל הזמן הוא שמח. שאלה עבדת את השם אלוקיך בשמחה וטוב לבב, ממש ככה, הוא בשמחה כל הזמן, והוא מדבר עם השם, אנשים לא חושבים שהוא משוגע, הוא ילך ברחוב שער לקדוש ברוך הוא, היה ממציא שיר, זה בורא עולם. בורא עולם, הוא לא מתקרב לבית כנסת, לא שומע שבת, לא ככה, הוא מדבר עם השם. אז מה הוא, אני אתקבל ממנו, אולי גם יש לו ברכות, באמת ראיתי אותו מברך אנשים, להתקיים מהברכות שלו. אז מה? מה זה אומר? זה לא אומר לא. אז אני צריך לכבד אותו כי יש לו כוחות? יש לו כוחות, אשריו. הוא לא יודע, אולי בשמיים יגידו, שמע, יופי כוחות יכולת להיות רב גדול. אני לא יודע. מקווה שלא. אבל מה זה אומר? גם אני מכיר אנשים דתיים שיש להם כוחות. יש אנשים שמפורסמים עם הכוחות שלהם. לא מחשיבים אותם החרדים, כאילו הורגינליים, הדתיים האמיתיים, לא רואים אותם בתור רבנים. פה בציבור החילוני הרב הזה עושה ניסים, העיף באוויר טהור, ריפת טהור, עשה לו. זה לא מדד. לא מדד לקדושה וטהרה ולתלמיד חכם, כל אדם שהוא עם הארץ, הוא לא יודע מילה בתורה ויש לו כוחות, הוא יכול גם לברך אותך וזה יתקיים. אבל זה לא אומר שום דבר. אז זה לא אומר שום דבר. אז גם פה, אנחנו צריכים לדעת, אתם רוצים לדעת מי זה באמת? אדם אתם יודעים שהוא לומד תורה, אדם שאתם יודעים שהוא לומד תורה, את זה תכבדו. תדעו בן אדם שיושב כל היום ועושה ניסים ולא לומד תורה, הוא כלום. הוא אפס אפסים, שיעשה ניסים עד מחר. לא מדבר להבדיל מני הבדלות על הבבא סאלי, הוא היה קודש קודשים, הוגה בו הייתה תדיר, היה כל היום תדיר בתורה, אף אחד לא יודע. אתם יודעים, הוא פעם אחת כתב הקדמה, אנחנו נותנים הסכמות, בספרים, יש הסכמה של הרב עובדיה. הוא נתן הסכמה לאיזה ספר. בדקו 101 מקורות, מ-101 ספרים הוא נתן הסכמה. כאילו, בדקו יהיה מבוא. הבן אדם היה, הוא כתב ספר תורה והיה קורא בספר תורה שהוא כתב. הבן אדם היה קודש קודשי, סתם היה מברך על מים, והמים היו מרפאים אנשים. היה שומר על הפה שלו קדוש, היה אדם קדוש, היה לומד תורה בלי הפסקה. אנשים שלמדו בקדושה וטהרה, היו לומדים ברמה גבוהה, יודעים את כל התורה. זאת אומרת, רבי אלעזר אבוחצירא, שזה הבן שלו, לא, זה הנכד שלו, הבן של רבי מאיר. רבי מאיר אבוחצירא. מה שהיית שואל אותו, באיפה שאתם רוצים בש"ס, הוא אומר לך, הרב שרעבי, אמרתי לך שרעבי, היו עכשיו, הוא היה קוראים הרמב"ם, הוא היה עושה להם שיעור לבעלי בתים. אדם כזה גדול, בא להם לסוג פשוטים. לא יודעים מי הוא בכלל. היה יושב ואומר להם, הרב שרעבי, היה אומר להם, היו קוראים עם ספרים, הוא יושב ככה, מתקן אותם. אתה יודע הכל בעל פה. אתה אומר, זה לא חוכמה הוא תימני, אבל היה יודע את הכל גם בהבנה. דבר לך את הכל הגמרא, כל התורה, הכל פיקס. הבן אדם הזה,
היה אומר משהו, היה מעקם את הטבע ככה. הייתה באה אישה עם גידול בבטן, אומר לה זה סתם, זה כאב בטן. הייתה הולכת ובודקים לה, אבל הצילום יש לו גידול, אין לה כלום. אין לה זה כלום, שום דבר. זה לא אני. אם היה אומר לבן אדם פתיר ועתיר, נגמר. לא משנה מה יש, הוא אומר ככה, מוציא את המילה הזה, פתיר ועתיר, רק עושה בשמיים, נגמר. זה הרב של המקובלים, הרב שרבי, הרב מרדכי שרבי. שהרבי מאיר דוד שמואלי, הוא גדל על הברכיים, אולי לא ילדים לרבי שרבי. הרבי מאיר, הרב שלי, הוא גדל לו על הברכיים. הוא היה כמו הבן שלו. והוא פתח את הישיבה שלנו בהרצליה, חזון מרדכי, על שמו. ישיבה בהרצליה, בנורדו 5, ישיבה יחידה בהרצליה שהצליחה לקום. בתוך הרצליה, בית שם, איפה שכל החבר'ה של המריץ של האלה, שיש להם הרבה מריץ נגד התורה, כל יום תלונות בזה, אתם לא מאמינים, אבל לא מצליחים. גם הרב שרבי שם, וגם אבא של הרב זה הראש של המקובלים, אבא של הרב שזה ראש המקובלים העולמי. האדם בן 98, אתם תראו אותו עם קסקט, עם חליפה, עם מקל, תראו אותו ברחוב, תגיד וסתם, האדם מבוגר. לא תראו אותו, לא חליפה, חליפה בצבעים שונים, הוא נכנס בחולצה, כובע קסקט כזה. הוא אומר לך משהו, נגמר! קודש קודשים, ענה, ואני רציתי שהוא ישב סנדק על הבן שלי, הוא לא רצה לשב, הוא אומר, מי אני שאני ישב סנדק? אני הכרחתי אותו שישב סנדק על הבן שלי האחרון שלו. ממש, וזה הייתי צריך לבוא, בנייץ, אליו לירושלים, ולישון יום לפני זה בירושלים, וכל המשפחה שלי לא באה, היינו 4 אנשים. רציתי שאדם כזה גדול ישב סנדק על הבן שלי, זה נותן קדושה, לאלה. למה, אני יודע איפה יהיו אנשים כאלה עוד? אתה לא יודע, זה היחידים בדור, גם הרב. זה אלה אנשים כאלה, אתם רואים אותם, כל הם למדים טובה, והוא, תראו אותו, אני באתי מוצאי שבת פעם אחת, שרציתי איזה משהו ברכה, אז באתי אליו מוצאי שבת, בלי הפסקה, הוא קורא, הוא היה צריך לסיים ב8, היה כבר 10. הוא לא עושה, אומרים לו זה, אומר, חרדתי מהזמן? לא, בלי הפסקה, היה גם 98. לא יש אנשים, אתם רואים אותם, באים לבית זקנים בגיל 70. עכשיו את הפרצוף העמום הזה, 75. 80, תלמיד חכם, הוא מתבגר, הוא נראה יותר טוב. כמו יין, משתבח. ללמוד תורה, וזה משתבח עם התורה, עולה למעלה. מה יהיה בן אדם שהוא מבוגר, מה יהיה? היה לי איזה מישהו אמר לי שאני אהיה זקן, אני אחזור את שוב. מי אמר שאתה תהיה זקן? מי אמר שאתה תהיה זקן? כמה אנשים מתו השבוע? צעירים, ילדים. מי אמר שאתה תהיה זקן? אל תגיד שאפנה, אשנה, שמה לא תיפנה. אומרים ככה, אל תגיד שיהיה לי זמן שאפנה, שיהיה לי זמן פנאי, אשנה, אני אלמד משנה, אני אלמד תורה. שמה לא תיפנה, אולי יפנו אותך לפני. מה, אדם יודע מתי? אדם יודע כמידת ימר, קיצור מר? מה היא? יודע מה הקץ שלו? כל רגע ואדם צריך להגיד, בואו עכשיו אתם סתם עומדים ב10 ימים האלה, במיוחד יום כיפור, סתם אתם אומרים, תגידו שיר, אתם מכירים שיר לעמלות עשה עיני הערים? תגידו, למה לעמוד בתלה ככה? מה זה כן? למה? תגיד שיר לעמלות. אין לך כיפה, תגיד לי כיפה. תגיד, תחוף את הראש שלך לאיזה מקום. אחרי פעם, אני חזרתי בתשובה, חזרתי מאוד קיצוני בתשובה, חזרתי תוך... זה היה בעשרת ימי תשובה לפני 12 שנים, חזרתי בצורה קיצונית מאוד, משהו פסיכופתי, תוך שבועיים הייתי כמו חרדי נראה, אף אחד לא ידע שאני לא שמרתי לפני זה ולא כלום. למה גיליתי את האמת, זה היה לי כמו... לא ידעתי, גדלתי בית ספר חילוני, גדלתי בהרצליה, שם כל ה... מי ומו ומה, לא ידעתי שזה אמיתי, פתאום גיליתי את האמת. ומתוך ההכרה בבורא, חזרתי בתשובה כזה, לא היה לי גם רב שידריך אותי, לא הסבירו לי איך לחזור, איך לעשות. קיימתי את הכל, תוך חודש קיימתי את הכל. תפילין, שבת, לא גילחתי עם סכין, הכל תתת במכה. גם האור שאני קיבלתי, תשמעו, אני הייתי אומר לאורות, אני אומר לך, אני הרגשתי דברים שאני לא יכול להסביר לכם. אתה מרגיש כאילו בעולם פה לידך, זה משהו מפחיד. אתה באמת מרגיש את זה, כי אתה עושה מסירות נפש. אבל לא היה לידך כמו שצריך. למה אני אומר לכם את זה? כי אחרי זה גם היה לי אלפי נפילות. לא שבת וזה, שבת תמיד שמרתי בתפילין, אחרי שגיליתי את זה. אבל היה לי קשה, כי לא היה לי הדרכה. אז הייתי נופל, מה, אני חטאתי, עכשיו אני יכול לבוא לקדוש ברוך הוא, בגלל זה אני אומר, אני כמוכם, אותו דבר. אבל למדתי, הייתי יושב לומד, ובזמן הזה שחזרתי, שצריכתי לחזור, הייתי יושב כל יום לומד, כל יום, כמה שאני יכול, הייתי כמו ממתקים, כמו אוכל את זה, הייתי אומר, חבל על הזמן. בתור ילד בן 20, 19, הייתי אומר, חבל לי על הזמן, אני יודע מה יהיה, חבל על הזמן. איך זה מתי מזמני? זמן זה חיים הם למוצאיהם. אדם בא פה לשיעור, זה חיים, זה נותן לו חיים, זה אמיתי. תשמעו, אני לא אומר לכם פה סיפורים בעלמא, זה אמיתי. באדם עכשיו יש לך זמן, אז כל הזמן פנו שאלה, הייתי אומר לעצמם תהילים, אז למה אני מספר לכם את זה? הייתי הולך בלי כיפה, והולך ככה, לרוש. כאילו, רגע, רואים אותי, חושבים שאני סופר חילוני של העולם, ואני כולי שומר את כל המצוות הייתי שומר. אבל לא הייתי נראה ככה, בכלל. אז אפילו הייתה לי חברה אפילו, היא לא הייתה לדעת שאני שומר שבת, לא הייתי נעלם לפתאום שבת, היא לא הייתה לדעת הכל.
אני זוכר, הייתי אוכל איזה משהו, דוחף את הראש שלי באוטו ככה, עושה ברכת המזון מהר. כי לא הייתי רוצה לפספס את זה. הייתי אומר, צריך תודה לקדוש ברוך הוא, אפילו שהייתי במקום, בדיוטה תחתונה אולי, לא הייתי קיים כלום. והייתי אומר, אני אברך את השם, למה שאני לא אגיד ברכה? אני צריך להתבייש, הייתי מתבייש לפעמים, כאילו, בהתחלה, הייתי אומר, אני מתבייש, לא נעים, בהם כאלה, אריסטוקרטיים, הייתי מתבייש. הוא יתבייש שהוא לא מברך, אתה צריך להתבייש? הוא צריך להתבייש שהוא לא מברך, אסור לו לאכול. מי שלא מברך אסור לו לאכול, שלא יאכל. אתה רוצה לאכול, תגיד תודה לבורא עולם שנתן לך את האוכל. אתה צריך להתבייש? שהם יתביישו. אתה בן מלכו של עולם, אתה בן של מלך. אתם צריכים לדעת את זה, למה אני אומר את זה? אני אומר את זה לעצמי. אתם בנים של מלך, אתם צריכים לדעת את זה. לא יפיל אתכם דברים קטנים כאלה, יצר רע כזה, איזה בחורה, זה כלום. זה לא ברמה שלי בכלל להתייחס לדבר הזה. אני אדם גדול, אני מורם מעם, זה לא גאווה. נכבדות, מציאות, ידע מי אתה. אני לא שייך אליי לעשות את העבירות האלה. לא שייך אליי לקלל בן אדם, לצעוק עליו. אני בן אדם מכובד, זה לא מתאים לי. שוב, אני מדבר לעצמי, תדעו את זה. ככה לראות, יהיה לכם חיים דבש. והאישה להתייחס אליה גם כמו מלכה. שלא תחשבו שאנשים דתיים עוברים חוויות יותר נעימות מכם. יש נשים שהן דתיות שהן פסיכופתיות יותר מאלה. אמיתי. למה היא חזרה בתשובה, עם המחלות נפש שלה היא חזרה בתשובה. זה לא משנה. החזרה בתשובה לא מרפאת מחלות נפש. האדם שהוא חולה נפש, הוא חולה נפש דתי. איך חזרת בתשובה אבל פתאום? באיזה ברכה פתאום? איך חזרת בתשובה? היה ככה. לא, פתאום, הוא אמר פתאום. יש פתאום? למה פתאום? איך חזרתי בתשובה פתאום באמת? היה לי כל כך טוב בחיים? באמת, היה לי טוב. היה לי כל מה שרציתי. היה לי הכל. היה לי מכונית טובה, הייתי הכי מקובל בשכבה שלי, הייתי הכי מוכר בהרצליה, והייתה לי את החברה הכי יפה, והיה לי שפע של כסף ושל הכל. לא חסר לי כלום. אני גם בן אחרי 4 בנות, אני פינוקים של מה שאני לא רוצה קיבלתי. אמרתי, בוא'נה, אני כפוי טובה. הרגשתי כפוי טובה, בוא'נה, אני צריך להגיד תודה. למה אני צריך לקבל מכה ולהגיד סליחה? אני אגיד תודה לבורא עולם, וככה אני הרגשתי. אז רציתי להגיד תודה לבורא עולם, ככה אמרתי אולי נשמור שבת, לא ידעתי איך שומרים שבת בכלל. הייתי סגור בחדר, לא הלכתי לבית כנסת. ככה שמרתי, וקראתי תהילים. לקח לי 12 שעות לקרוא ספר תהילים. היום אני קורא את זה בשעתיים, לקח לי 12 שעות. יצא שבת עד שסיימתי את הספר, אבל הרגשתי כאילו חיפשו אותי, ככה הרגשתי. אמרתי איזה כיף, שבת הבאה אמרתי אולי אני אשמור, לא אשמור. שאמרתי כמה שבת אחרי זה, פתאום החברה שלי אני לא נוגע בה. חשבו שאני התחרפנתי, אבל הרגשתי את האור, ממש הרגשתי את הבורא, הרגשתי שבונה, מצאתי את האמת. זה האמת, חייתי בשקר. ואני אדם שחיפשתי תמיד את המושכלות, את החוכמה, תמיד אין לי את זה. איך אני שומר שבת שהילדים שלי איתי והם לא... מה זה למה ההורים שלי שמרו שבת? כל המשפחה שלי רואים טלוויזיה שאני שומר. רואים, מדליקים לי בסלון בטלוויזיה ואני עושה קידוש. מה? למה אני אומר? הייתי עושה קידוש, שחלטתי בתשובה עושה קידוש, רואים לי טלוויזיה. בזה. מה זה לא מפריע? כאן מפריע. אתה בא לומד תורה, מדליקים לך יושבים מול הסלון ואתה לומד תורה. אבל לא מתייחסים לזה. אז הייתי עושה את זה עד שהתפוצצה הטלוויזיה. פעם אחת שבת הם הדליקו התפוצצה בטלוויזיה. בדיוק. ומאז הם לא קוראים טלוויזיה חדשה, הם רואים בחדר. 50% מהאנשים שנשואים פה, אם הם חוזרים בתשובה, 50% מתגרשים, זה בטוח. וזה לא נכון. זה ממש לא נכון. סליחה. מי שיש לו רב לא יתגרש ולא בטיח. באים שואלים דעת תורה. ואדם יש לו דעת תורה, יש פה חלק ששאלו דעת תורה, אם הם לא שואלים אותם הם מסתבכים. שאלו דעת תורה, והם לא יקשרו. בשום דבר, אשתך יכולה לך לשבת ולעשות מה שהיא רוצה. מי אתה? אתה חוזר בתשובה, אתה לא צריך להחזיר אותה בתשובה. אתה אומר, טלוויזיה, אני הייתי, לא שאני פוצצתי, התפוצצה. יש בעיה, שבת מתדבכת לטייל. מה יש? בשבת אשתי רוצה מתדבכת לטייל, אומרת לי בוא ניסע לפה, תפסיק מה שעובד תודה, ועשה מטרה, זה בעיה בבית, אם האישה חוזרת או הגבר. אם הגבר חוזר, יש לו בעיה מהאישה לא חוזרת. כי זה כשרות של הבית, זה אוכל, זה כלים. הדבר היחידי שאדם צריך לדאוג לו, יחידי, אני אומר לך, מגדולי התורה, שהיא תטבול במקווה. זהו, שתחלל שבת, שתעשה מה שהיא רוצה, השם החזיר אותך בתשובה, היא לא חייבת לחזור בתשובה. אתה תחזור בתשובה, אם היא רוצה... שומעים טלוויזיה בחלון כל היום. שירו? מה זה שיעור? שירו. והאוכל עדיין לא יהיה קשה. למה לא יהיה קשה? אתה קונה את האוכל, היא קונה. לא. אז תגיד לה שתבשל לפני, תשים פלטה. אני עונה לו, הנה הוא רוצה לענות. אני עונה. הבת שלי נשואה עם 4 ילדים באושר.
היא, לא משנה מה המוצא שלה, אבל המעלה טורקי הוא אנטי, הוא אין דעת, אנטי. אנטי. הבת שלי שומרת שבת, מקווה, עושה כל המצוות ונגדו. וכאילו, תעשה, לא בא לך, לא בא לך, היום כבר נשואה קרוב ל-15 שנה, הבן אדם כבר עושה קידוש, עושה חגים, יש לו אוטו מפואר למטה, הוא לא נוסע בשבת, לא נוסע בשבת, לאט הוא מכבד אותה, בוא נגיד 50%, מדליק טלוויזיה בשבת, פעם מדליק, פעם לא מדליק, היא לא הולכת איתו נגד. הרב שלנו אמר לה, תשאיר אותו בדרך הזאת לאט לאט. הוא יחזור לאט לאט. גם אף אחד לא אומר לכם שאתם צריכים לחזור בתשובה, חבר'ה, תבינו. מה זה לא אומר לכם? התורה אומרת שצריכים לשמור. מה זה לחזור בתשובה? לחזור לכל מצבכם. סך הכל לחזור לאבא. לבוא אליו. זה לא אמור להפריע לכם בחיים. חוץ מזה שואלים דעת תורה. כל דבר, יש איזה רב אחד שבאו שאלו אותו, תן לי שתך לראות טלוויזיה. הוא שומר הכל, תן לי שתך. אתם באים שואלים רב, הוא יגיד לכם. אתם רואים, אני שואל אותי. השם יעזור בסדר לשמוע, תקבלו תשובה טובה. אבל אתם מצאתם את האמת? זה האמת! למה ללכת בחושך כי לא נעים לי מאנשים? גם אשתך, וגם מאבא ואמא שלך. אני אמרתי לך, אבא שלי במשך שנתיים, היה מקלל אותי. לא הולך ברחוב, היה אומר, הבן שלי משוגע. תבינו, זה מה שהוא עושה, היה מבייש אותי. מה, אני חשבנתי? הייתי אומר מסכן. לא, מסכן, אני חושב שאני משוגע, הם המשוגעים. זה כמו הם משוגעים, הוא חושב שאני משוגע. מה, זה בסדר. יכול שגם לא התנהגתי אולי בצורה כמו שצריך. כיבוד אב ואם זה קודם כל. אבל שוב, כתוב, כבד את אביך ואת אמך, אני השם. כבד את אבא ואמא שלך, אבל אני השם. אני אבא של אבא שלך ואני אבא של אמא שלך. אז אתה שמור שבת, יגידו לך שמור שבת, אל תקשיב להם. אבל גם בכבוד, רק במחילה. אני אוהב אותך, מכבד אותך, אני מצטער. אני, זה האמת שלי. כמה אני מכיר כאלה נהיו בודאים, טסו להודו, טסו לתאילנד, לא יודע מה, לא היה אכפת להורים שלי. הבן פתאום שומר שבת, בן שלי, אני רוצה שהוא ישתגע, אני דואגת לו, אני רוצה שהוא ייהנה, שיעשה חיים. איזה חיים? איזה חיים? בגלל זה את אימא, את היית תהיה פעם. ולך כאן לא אמרו לך כלום, בגלל זה את חילונית היום. כי אמרו, תעשה חיים. אין דבר כזה. לאדם שיעשה חיים, חיים הם למוצאיהם. עץ חיים היא למחזיקים בה. זה עץ החיים האמיתי. יש עץ הדעת ועץ החיים. עץ החיים נגנס בתורה. זה חיי הנצח של האדם. למה אני חזרתי בתשובה? כי הבנתי שאני כפוי טובה לבורא עולם שעושה לי כל כך הרבה טוב. אמרתי, למה אני צריך לקבל מכה? למה אני צריך לקבל אבן לתוך הראש? בוא נחזור לפני זה. בוא נבוא לפני זה, למה לקבל מכה? תבינו, כל מי שקבל חס שלום מכה, הוא בדרך כלל 99% מתחזקים. חוץ מאלה, אנשים שיש להם קצת מסורת מתחזקים. למה לקבל את המכה? תחזור לפני. תדעו, השם יעריך את זה עוד יותר, יהיה לכם עוד שפע, הצלחה, ברכה. בכל מה שתעשו תצליחו. אני הייתי מבקש משהו בלילה, בבוקר הייתי רואה אותו. אני אומר לך את האמת, הייתי מבקש בלילה, בבוקר הייתי מקבל את הנגד כל הטבע. מה שהייתי רוצה. יודע איזה דוגמה היא נותנת לי כל פעם? יודע איזה דוגמה היא נותנת לי? כן. יש להם משפחה בטבריה שמה, שהלכו הכניסו ספר תורה, דתיים, חרדים כאלה. ואז פתאום הלכנו אברקסים, ונפלו, התדרדרו לתוך העלה, פתאום כולם חוץ מהילדה אחת שנשארה. זה הרוג המלכות. הם, אלה שהם ירגו, אני מכיר את זה במירון. אלה אנשים, מה אני סיפרתי לכם פעם שעברה? בעיתון השם שזה הצליח. על התיקונים. על הגלגול. דבר שני, יש גלגול של תיקונים של שם. דבר שני, לפעמים צריך להיות משהו מאוד אכזרי על עם ישראל, חס ושלום, שיהיה 5,000 איש, 10,000 איש. תבינו, הדוגמה הכי קלאסית, שלפני שנה וחצי בצוק איתן, לפני שנה, חודשיים. בצוק איתן, אם לא היו מגלים את זה, גילו את זה בטעות בגלל שרצחו את הבחורים האלה. אם לא היו מגלים את זה, יום כיפור שנה שעברה, היו צריכים לצאת על עשרות מאות ואלפי חיילים של חמאס מתוך המנהרות ולשחוט אנשים בקיבוץ. עשו צפי של אלפי הרוגים. אז לפעמים השם רואה 3 צדיקים כאלה, צדיקים קדושים. גם את הסרטון הזה ראינו. אבל זה גם, אבל זה עוד כלום. ישראל, שלחו את זה עוד פעם בקבוצה. עוד פעם אני אגיד לכם. יותר מזה, היה צריך להיות מאות הרוגים, מאות חיילים לצאת, אבל בגלל שהם את 3 צדיקים האלה, צדיקים, מה הם עשו רע? הם לא עשו רע, הם ילדים קטורים קדושים היו. לפעמים מה שהם לוקח כמה אחדים בשבילו להרוג, לא אמרתי לכם על אבישי בן צוריה, שהוא היה האדם הכי קרוב לדוד המלך, הוא הציל אותו כמה פעמים מוות, מוחלט והיה הולך איתו לכל דבר. שהקדוש ברוך הוא פרצה מגפה בעם ישראל, היה צריך לכלות את כל ישראל. אמר הקדוש ברוך הוא למלאך מוות, קח לי את האחד הכי גדול אצלם. באותו, כתוב בסוף מסכת ברכות, באותו עת מת אבישי בן צוריה ששקול כנגד 70,000 מבני ישראל. הוא היה שקול כנגד 70,000 בני אדם. במקום שילכו 70,000 בני אדם, לפעמים בן אדם אחד הולך.
ותראה איזה צדיק אחד, אתה רואה, האנשים האלה הם צדיקים. האנשים האלה שראית שנעשו הם צדיקים. חוץ מזה אנחנו יודעים נסתרות השם. מה כתוב בפרשה שעברה? הנה, אני אקרא לך את זה אפילו. הנסתרות לאדוני אלוהינו, והנגלות לנו לבנו עוד עולם, לעשות כל דברי התורה הזאת, השם אחד שמור תורה, לשמור אותו. נסתרות זה להשם אלוקינו. יש אחד, יש לו הרבה שאלות, למה זה, למה זה, למה זה, למה זה, למה זה, למה זה. לפעמים הקדוש ברוך הוא לוקח אותו, עונה לו על כל השאלות. מה נגיד, אדם? כזה, יש תשובה להכל. מה ייתן השעיה לתשובות? תקשיבו, זו הפרשה באמת הכי קצרה. הפרשה הכי קצרה, אנחנו בחריגה נראה, לא, שהתחלנו מוכר. יש מקרה אבל שהחזרה בתשובה, במקום לחבר את המשפחות, מפצלת את המשפחות. למה? אני רואה את זה במשפחה שלי, אני רואה בני דודים שחזרו בתשובה, עברו לגור במאה שערים בירושלים בישיבות, לא באים לבקר את אמא, יש להם אחות חילונית, הם מתנתקים ממנה, לא רוצים לראות אותה ואת הילדים. כשהם באים לבקר את האמא הם לא שותים, הם לא יושבים אצלה בכיסאות, לא שותים כוס מים אצלה. אז מחילה שאני אומר. אז אני אכבד עליהם. מחילה שאני אומר. יש אנשים שיש להם בעיות נפשיות, אני כבר הקדמתי. יש אנשים שיש להם בעיות נפשיות, הם חוזרים בתשובה, הם עושים ניווי אישי של הבעיות הנפשיות לגוף דתי. זה מחלת נפש. זה לא נכון. מה שכן, אם יש לו ילדים קטנים, הוא לא רוצה שיראו את האחות שלו שהוא הולכת בצורה פרוצה, והם הולכים לצורה מסוימת, לבקש ממנה, את יכולה לעשות את עצמך. או לבקש מהאמא, את יכולה להביא אוכל כשר בהשגחה שאני רוצה. בדרך כלל הם מכבדים. אני, אמא שלי, כל הבית עשתה בד"ץ, כי אמרתי לה, אני לא אוכל. באמת לא עושה את זה בד"ץ. אני לא אוכל, לא אכלתי איזה שבועיים. אבא שלי עוד פרסי עצבני כזה, לא הבין בכלל למה... מה אני צריך לשלם יותר מלא? חלק? מה? אל תאכל. במשך שנים היה קונה, מנסה לדחוף לי, כאילו, בלי שאני אראה, משמיים הייתי רואה שזה לא חלק. לא חלק, הספרדי צריך לאכול חלק, על פי ההלכה. זה לא חסידות. בשר בקר, אתה חייב לאכול חלק ספרדי. חייב לאכול חלק. זה טרף, אם הספרדי אוכל לנו חלק, זה טרף בשביל. ככה זה. לא צריך, זה יכול להיות גם חבנות שלי, אבל חלק. השחיטה שלי חלקה, בלי סריחות בגן. היום אני יכול להסביר לבן אדם, אני מהתחלה עד הסוף, אתן לו הסברים מפורטים, לפי המדע, לפי מה שהוא רוצה, למה זה ככה. אבל בזמנו, לך תסביר לאבא שלך, אני רואה את שיעור הצטמצם לידי. בזמנו, לך תסביר לאבא שלך את זה. אז הייתי אומר לו את זה, אז לא אכלתי חודש. לא אכלתי שבועיים, 3... אני הייתי אוכל את רוב האוכל בבית. אוהב לאכול, פתאום אני נשאר בסירים שלמים בבית. אף אחד לא יאכל, הם זורקים. אז יותר גרוע מלא לקנות זה לזרוק. חבל, למה אתה זורק? במדהים. אז מה הולך קונה יותר. אז כן, אסר לכבד. אפשר לכבד, תשתה בכוס פלסטיק, אני הלכתי, התבלתי להם את הכלים. אבל בכבוד, וזה אחד שאין לו רב וחוזר בתשובה, ככה הוא מתנהג. למה אני שחזרתי בתשובה, הייתי אומר, יאללה אתם יא כופרים וזה, כאילו הייתי מרגיש כאילו אני עכשיו. לא, זה לא נכון. תשמע, הוא על דעת, זה סיפור מדהים, אני חייב. הוא על דעת תורה, אחותו ילדה, רדפה אחרי הרב ברלנד בדרום אפריקה, היא ילדה שמה, הוא הלך לקח את הילד, הטיס אותו, בשביל שמישהו יהיה סנדק עליו, וילד בן, לא יודע איך העלו אותו במטוס בכלל, נראה לי הוא החביא אותו ברכב. הוא לקח את בן אחותו, שמישהו יהיה סנדק שלו, הרב היה בדרום אפריקה, הוא טס לרב עם הילד. כן, היא ילדה בארץ, הוא לקח את... תקשיב. תשמע, אני אגיד לך משהו. עכשיו אתה הסברת, סליחה. עכשיו הסברת לי דברים יותר... יש בעיה בחסידות הזאת? לא אומר, יש הרבה צדיקים, יש בעיה שם. הרבה חוזרים לתשובה שם, הרבה שחוזרים לתשובה ונכנסים לשם, הם לוקחים את זה לא טוב. אבל הרבה מעידים על הרב שהוא הרבה מדהים. דבר שהוא צדיק, הרב ברלנד עצמו צדיק, קדוש עליון, אי אפשר לדבר עליו, אסור ללכת, הוא קדוש. האנשים שחוזרים בתשובה, הוא תמים, הוא אדם מאוד תמים. הוא באמת אדם צדיק, אפילו בקשר עם המקובלים, הוא בקשר, הוא אדם צדיק אמיתי. גם העליל לו עליו. זה לך שהוא אדם צדיק אמיתי. האלה שחוזרים בתשובה, קורא ליקוטי מוהר"ן זה הכל קבלה. אתה יודע לקרוא ליקוטי מוהר"ן? מה אתה? מה? הטרפות האלה, אני פה, אני שם, ולפעמים הם לא משנים את המידות שלהם, נגיד כמו בהמות. לא אומר עליהם ספציפית, הרבה שם שהם אנשים זה מתחברים לקבוצה הזאת, כי יותר זה חסידות שמקבלת את כולם. אז הרבה נתפסים שם, אז אתה הסברת הכל שאמרת את זה. שוב, אני כבר הסברתי לפני זה, בן אדם עושה עיווי אישי שלו. אדם חכם, יש לו רב, אמצעי, נורמלי, סביר בראשו. הרב שלי מחמיר לפי כל הסודות של הקבלה ומה שאתם לא רוצים. אני שואל אותו שאלה, או לפי הדרגה שלי, או לפי הדרגה שלו, הוא עונה לך. מה, אתה מחמיר, אתה צריך להחמיר על השני? הרב עובדיה יוסף, למה קודש קודשים היה?
היה צדיק עליון, לא העריכו אותו. לא רק שהוא היה נגיש, כל אחד היתר העדיף. הוא היה מתיר דברים, אתם יודעים מה שורפים את הספרים שלו. החרדים! איך הוא אומר נגד הבן איש חי? איך הוא אומר? הוא היה אומר נגד הבן איש חי. למה אפשר להגיד, זה דור חלש. למה להקשות עליהם? אנשים הם מדברים עליו, החילונים הם מדברים עליו, הוא לכם עשה טוב. הם מדברים עליו. לכם, בא, יקה לכם. לא, שיעשה, ייקח את הרב עובדיה יוסף, זה דעת הכי מקלה בעולם, שינה כלפיו. לא צריך להחמיר, יש דברים שלא צריך להחמיר. יש דברים שהרבה אנשים חילונים היום מחמירים בשמירות של מצוות שהם לא צריכים להחמיר. לא צריך להחמיר. חוץ מזה, בן אדם שהפסיק לדבר לשון הרע ולא עושה את כל החומות המוזרות האלה. יש אחד לא פותח את הפקק בשבת, אבל הוא הולך מרחל על מישהו, הוא פוגע באנשים. יש משפחה של אמא שלי. משפחה של אמא שלי, לא משנה. הם חזרו בתשובה, כמו שאתה מספר. מפחדים מהעין הרע, הוא לא יודע מי. אי אפשר להתקרב אליהם, מתחתנים לא מזמינים אותם. לא, אמיתי. מפלג, נו. לא, מתחתנים לא מזמינים אותם לזה. בלי הפסקה הם מקבלים מכות, אני אומר לך, בלי הפסקה יש להם מכות, בלי הפסקה, היא הולכת לרב ההוא, והולכת לזה, אמרתי לאמא שלי, אמא מחילה. מה, אתם לא רואים למה זה קורה לה? אני לא מבין, היא לא מבינה למה זה קורה לה, היא פוגעת באנשים, היא לא הזמינה את אמא שלה, אמא שלה צדקת, סבתא שלי צדקת, ככה, זה דודה שלי. סבתא שלי צדקת, ככה כל היום לומדת תורה. סבתא שלי לומדת לי חידושים. לא שאני איזה משהו, קשה לחדש לי דברים, מחדש לי דברים. ובא מחדש לי חידושים כאילו מפגיזים, כל היום יושבת לומדת עם סבתא שלי, אמא שלי. צדיקים. אז זה סבא של סבא שלי, היה רב של כל הספרן בפרס. אנשים צדיקים. אז בית סבתא שלי לא הזמינה אותה, חתונה של הבן שלה. איזה מין דבר זה? אז יש שאלה הקפדות, בלי הפסק, אני אומר לכם דברים, אני לא רוצה לדבר דברים נוראים קראו לה, נוראים. ולמה לא, זה מעין הרע קרה. לא, את פוגעת בבני אדם, ואת לא רואה. פוגעת באנשים, ואת לא רואה. את פוגעת, עכשיו היא נרגעה קצת, הבינה את זה, התחילה להתחבק את המות פעם. אבל שנים ככה. אני לא הייתי מבין את זה, אתה אומר איך. אבל זה היה צערה, הוא בא לחרדי, הוא בא אליו ככה. אתה מבין, אז אפשר לשפוט גם את החרדים, או את הדתיים, או יותר, כי הוא בא אליו ככה, אז אפשר לדבר על אף אחד. אנחנו אוהבים את השם יתברך. תראו, הפרשה הכי קצרה בעולם לא קראנו את שתי פסוקים. אבל הגיע הזמן לסיים. יש פה הרבה דברים יפים, חג הסוכות, ארץ זבת חלב ודבש, על הלוויים, על הכהנים, על ארון הברית. סיימנו את זה. נכנסת לבית, יש טלוויזיה דולגת. בשבת. אתה יכול לראות? בשבת? אני אישית לא רואה, אבל אדם שהוא בדרגה... לפי הדרגה שלו, אדם שהוא... אני אגיד לך את האמת. גם שהייתי... תקשיב. גם בדיוק. גם שהייתי... אני יכול להגיד לך גם שהייתי יוצא מיום ראשון עד יום חמישי. במוצאי שבת הייתי יוצא כל היום למסיבות ולא יודע מה, והייתי כל הבלגנים שאתה לא רוצה. שבת לא הייתי רואה טלוויזיה. כי שבת עושה אותה כמו שצריך. שבת, צריך לשמור אותה כמו שצריך. אני אגיד לך גם למה. אתה יכול... יש לך הקלה להקל את זה. בוא נגיד לך משהו. בן אדם עכשיו הכין עוגה. עוגה הכי טעימה בעולם, אתה באת טעמת את העוגה הזאת. עוגה טעימה, נכון? עוגה הכי טעימה בעולם. אתה בא אליו ואמר לו, אחי, תביא לי את המתכון. עוגה תותים מדהימה. אין מה, הביא לך את המתכון. אתה בא להכין את זה, אתה רואה, נגמר לך סוכר. אתה שם סטיביה. אתה רואה, נגמר לך תותים, אתה שם חרובים. אתה רואה, נגמר לך שוקולד, אתה שם וניל, נגמר לך זה. אתה בא, מכין את העוגה, אתה אומר, זה הרמאי הזה, עבד עליי. בא אליי, אתה מתבייש שאתה דתי, אתה. ככה אתה נותן לי מתכון, ככה. באותו יום, תגיד לי, מה יש לך? עשית את העוגה, כן עשיתי, ושמת את המרכיבים, שמעת, אמר לי לא, אז הוא אמר, איך אתה רוצה שזה יהיה טעים? שבת, הקדוש ברוך הוא הביא לך מרכיבים לשבת. תשמור שבת כמו שצריך, תרגיש את האור. תשב תראה טלוויזיה, הלך לחוף ים, תקרא ספר. חילה שאני אומר, אפשר אולי לעשות את זה, יש יתרים לכל מיני דברים. אבל אתה לא תרגיש את האור, אתה לא תרגיש את הכיף. וגם, מי שטרח בערב שבת, יאכל בערב שבת. ערב שבת, אומר רבי יעקב, הסבא של הבבא סאלי, רבי יעקב אבוחצירא, הוא אומר, ערב שבת זה 6 ימים. אדם מקדש את עצמו ב6 ימים, יום השביעי ירגיש פצצות. אדם כל 6 ימים עושה עבירות, בא ליום שבת, הוא מחכה שיצא השבת. למה? הקליפות נותנות לו מכות לתוך הזה. לא שאני אומר, אני משהו, הייתי כל השבוע יוצא, שבת קודש קודשים. וככה בן אדם יוצא מזה סופו של דבר. הוא יוצא מהדברים האלה, הוא מואס בזה. כמה אתה יכול לצאת? גם אז הייתי בן 20 ומשהו. אני עכשיו מגיע לגיל 30, יוצא למסיבות, הוא לא בסדר. תחילה שאני אומר, מה נת, בן כמה אתה שאתה יוצא למסיבות? פעם סליחה, אני כן אגיד. פעם בסדר. אחד כל פעמיים בשבוע יוצא למסיבה. מה, אתה נורמלי? אני רואה כאלה. פעם הייתי הולך למסיבות, אז בזמנו בעוונות הייתי הולך למסיבות, הייתי הולך בן 60, לא יודע, 50.
כולם לנו בזים לו בלב, אני לא מתת לו מעפן הזה. כולם לנו בזים לו בלב. חייל בשמיים, זה כן מנף. אשכרה ככה, אתה רואה אותו, עוד אחד בין 70 עם איזה בחורה צעירה. אתה לא מעריך אותו, אתה לא יודע, זה מסכן. בוא נראה שאתה לא אומר לך, מסכן, אתה לא אומר, וואלה, גם שאני אהיה בן 70, אני רוצה להיות ככה. אתה רואה באדם מבוגר, אתה לא מעריך את זה. אתה צריך לראות, לא אומר על אירועים או דברים כאלה, או עכשיו יש לך חברים עשו איזה מקום, או פעם אתה נוסע, בסדר. אתה אומר על אלה שהגבי, אני חייב להגיע היום לחתול, אני חייב להגיע היום לכלב, אני חייב להגיע לעכבר היום ולפיל ולמי שאתה לא רוצה. אני בקיא בהכל, כל החברים שלי מנהלים את כל המקומות. מאיפה אני מכיר את אילן, אתה חושב? חס וחיים בלי להעליב, אני משבח את ישראל, אני שהתגרשתי בגיל 29, פתאום ישראל הכיר לי את העולם, הכיר לי את המועדונים. כן? שימח אותך. שימח, אני צריך לעשות תשובה על זה. רגע, אז אתם רוצים שנסיים באיזה סיפור? רוצים כן? בוא נסיים סיפור, סיפור עם סוף טוב. היה אדם אחד שהוא כותב, סיפור אמיתי. הבן אדם הזה, הוא יש לו 4 אחיות. אבא שלו נפטר. כשאבא נפטר, צו ירושה הכל הוריד של אמא. הכל היה לו איזה דירה, בצ'וקמק. אבל תמיד אבא היה אומר להם, תשמעו, יש לי שטח בין המושבות בפתח תקווה, משפחתי, שירשנו מדורות, שקנינו לפני קום המדינה. תבדקו את זה, אז הם לא בדקו. עכשיו, היה לו אחד האחיות, היה לה בעל, הגיס שלו, היה באדם כזה תחמן כזה, איזה אדם רם עלים כזה, תחמן, אוהב תחמן. פתאום אחרי שאבא נפטר, אז הוא בא ניסה להגיד, בוא אולי נוריש לו את הזה, לאט לאט הוא אמר לאחים תשמעו ביפה, אנחנו אוהבים את אחותינו, ישראל תקשיב סיפור יפה, אנחנו אוהבים את אחותינו, אז בואו נעשה את זה בצורה, ישראל צדיק, בואו נעשה את זה בצורה מכובדת, אבל אל תתייחסו אליו, לא לדבר איתו, לא לענות לו לבן אדם, לאט לאט הוא שקע, נרגע. טוב, הגיע היום, האמא גם התחילה להרגיש לא טוב, התאשפזה בבית חולים, פתאום זה הגיס הזה, הצדיק, יסוד עולם, כל יום מגיע לאמא. בבוקר, בטבעות הנרות, תגיד בבוקר חסדיך, אמונתך בלילות, כל היום היה בא. תראה את זה, את הנוכל הזה. אומרים אחד לשני, הולך וזה. אכפת שילך. עכשיו, אותו אחד שמספר את זה, הוא הבן יחיד, היה מטפל באמא שלו גם. הוא היה מטפל באצלו בבית. והגיע היום, והאמא אחרי כמה חודשים נפטרה. הגיע היום, אושרי, אחרי כמה חודשים האמא שלו נפטרה, וזאת האמא הזאת הוא היה מטפל בה ועוזר לה. טוב, אחרי שהיא נפטרה, הולכים מצב ירושה, אחרי השבעה, מצב ירושה, האח אמר אני רוצה הכל שווה בשווה, את הדירה, לא רוצה שיהיה אפליות, כלום, בין כל האחים והאחיות, שווה בשווה. טוב, הוא מקבל מכתב מעורך דין, הוא אומר, הדירה, יש צוואה חדשה, ככה רק האמא הורישה הכל לבת שלה הזאת ולגיס. לגיס שלך, הורישה לה. למה הוא טיפל בלית זקנה? ומה טיפל בה? היה איזה חודשיים איתה, זה כל היום אצלו, אז... הוא בא הולך, הוא רואה חתימה של אמא שלו באמת. הוא רואה חתימה של אמא שלו. אז הוא אומר, תשמע, נפגעתי קודם כל, עד כן נשמתי. למה? תשמע, אני טיפלתי בה. אני כאילו הייתי, לא אומר לה עכשיו תביא לי את הכל. הוא אומר, לא נחלק שווה בשווה, איך הוא יורש את הכל? איך הוא לא יורש לו כלום? אני לא יודע, כל הכספים, הכל אליו. אז הוא בא לעורך דין, אומר לו, תשמע, בקיצור, יש לך כמה ימים ככה, זה מה שיש. נראה את זה גם לעורך דין שלו, באמת עורך דין זה חתימה תקפה. אומר לו, טוב, אז מה אנחנו עושים? לא, אז תקשיב. הוא אומר, מה, אני אגיד לך עוד יותר מזה, גם מצאנו את השטח בעם המושבות, גם את זה עם מורישה. לא? זה שטח ששווה אולי איזה 20 מיליון. שטח של כמה דונמים בעם המושבות, שווה איזה 20 מיליון, אפשר לבנות שם גרודש. בניינים גדולים. הוא עוד יותר התרסק. ובאמת הם נסו לזה, היה לו קצת טענות לאמא, זה איך עשיתי את זה, הלך לעורך דין, העורך דין אמר לו, תשמע, אני אגיד לך את האמת. הגיש התנגדות? תקשיב, הלך לעורך דין, העורך דין אמר לו, אני אגיד לך את האמת, זה נראה לי קצת פישי כל העניין, יש לי איזה חוקר פרטי, הוא אחד הכי טובים בעולם. זה גם פסיכיאטרית. בוא נעשה איתו, לא, הייתה צלולה בדעתה. חודשיים לפני זה הייתה פסיכיאטרית. לא, אבל הייתה צלולה. בכל אופן, אתה מכיר את זה? יפה. יפה, לא, תקשיב. מה הוא אומר? הוא צודק. היו שתי עדים, הוא מזכיר, הוא מגיד את זה גם. היו שתי עדים נאמנים, שתי עדים שחתמו. הוא היה חתימה של שתי עדים, הכל. שהאמא חתמה, הכל ראוי. טוב, מגיע תודה שהזכרת לי, מגיע לפגישה עם החוקר, הוא רואה איזה אחד יקור הטמבל סנדלים וזה, הוא אומר לו טוב, הוא אומר לו את כל הפרטים, הוא אומר לו תגיד את הפרטים על הגיס,
הוא אומר לו ככה, הוא אומר את זה, הוא אומר לו, טוב, מה, תרשום. הוא אומר לו, אני לא צריך. הוא אומר לו, מה אתה רוצה, יש לך זיכרון כזה טוב? הוא אומר לו, לא, אני לא למדתי תורה שיש לי זיכרון כזה טוב. יש לי זיכרון פשוט. מראים לו את הכובע, רואה מצלמה. מראה לו את הכיס, עוד מצלמה, רשמקול פה, זה, הכל. אומר לו, טוב. טוב, הוא הולך, החוקר הולך, אחרי 3 שבועות חוזר, אומר, בואו תראו יושב. ומראה להם סרטון. מה הוא עשה? הוא היה נראה לו מוזר על אחד העדים שם, שחתם. אז אחד העדים הזה, הוא היה גר באזור מסוים, הוא היה עוקב אחריו החוקר, ופעם אחת הוא רצה טרן. הוא קלט אותו שהוא מחפש מוניות, הוא עצר לו, אתה יודע, עצר עם איזה מסעית, אני נוסע לשם, אתה רוצה לבוא? הוא אומר לו, כן. כל האוטו מלא מצלמות והקלטות ומה שאתה רוצה. אז הוא נוסע, מה מתחבר איתו, החוקים וזה, פתאום מתקשר אליו בטלפון. מתקשר אליו בטלפון אח שלו, תשמע אחי, אני לא יודע מה לעשות, האמא של אשתי הולכת למות, והיא בתל השומר, זה גם היה בתל השומר, כאילו גם המקרה היה בתל השומר, היא הולכת למות וכל הכסף איתו שלה אחרו, לבן היחיד, מה נעשה וזה וזה, הוא אומר לו, תשמע, אני לא יודע, אין מה לעשות, מה נעשה, ניתק. הוא אומר לו, תשמע אחי, בוא אני אגיד לך משהו, אומר לו מה? הוא אומר לו, תשמע, בא לאיזה אחד, לפני חודשיים, היה אותו מקרה כמו שאתה מספר, בא הביא לי 500 שקל, שאני סתם אחתום על איזה דף. אני ועוד חבר שלו. הוא אומר לו, מה, וחתמת? הוא אומר לו, בטח, יש לי 500 שקל, אני אחתום על שאני נשיא ארצות הברית, מה, אכפת לי, מה אני חותם? 500 שקל, מה? לא מבין מה הוא עושה. אני גם מסדר, הוא אומר לו, מה, אתה יכול לסדר לי? כן, אין בעיה, מה הפרטים שלך, הכל, תודה רבה, הוריד אותו בארגום, אני אדבר איתך. אין בעיה. בא מניח לו את כל המסמכים, הם באים בא אליי ככה, אז מה הוא עשה? תקשיבו איזה קטע, מה הוא עשה? איך הם מסוג חתימה של האמא? הוא אומר איך הם מסוג חתימה של האמא? הוא הלך, הביא לה פרחים בדואר. אז הוא אמר, צריכה לחתום על המשלוח. בא לחתום על המשלוח, הוא הוציא את הדף של הצבא, והיא חתמה על הדף של הצבא. חתימה אמיתית שלה, והיא חשבה שהיא חותמת על קבלת דואר. חתמה על הצבא, אני לא יודע. אחד חיפש את עצמו לשליח פרחים. באו, באו לעורך-דין, הראו לו את זה, אם אתה לא רוצה עכשיו שאנחנו נקרא לך את הצורה על המרמה שעשית פה, תמשוך דבר ראשון את כל התביעות שלך, הוא אומר, רגע, אבל תשמעו, הוא אומר, וגם חילקנו הכל שווה בשווה, גם עם האחות הזאת, והגיס הזה חילק את הכל שווה בשווה. מה הוא רוצה להגיד פה? שלא הכל מה שהוא נראה. גם מה שאנחנו דיברנו פה לפני, לפעמים אתם רואים בן אדם שהוא בלי כיפה, הוא הולך ככה, אבל אתם יודעים מזה, הבן אדם הזה, איזה דברים הוא עשה, אולי איזה דברים טובים הוא עשה, איזה חסדים הבן אדם הזה עושה, איזה צדיק הוא לפני השם, צדיק הוא לפני השם, בא לאליהו הנביא, רבי ברקאי נראה לי קורא, בא לאליהו הנביא בא אליו, הוא אמר לו אליהו, הוא שואל את אליהו הנביא, מי פה יש לעולם הבא? מכל השוק, באו עבור רבנים, עבור צדיקים, זה לא, מה זה לא, זה עושה ככה בסתר, זה עושה ככה בסתר, זה לא ואת השם בשמחה, זה קורא את התפילה כאילו זה עיתון. טוב, אז מה? פתאום רואה איזה 2 כאלה עם עגילים כאלה, סבבה כזה עם כפכפים, אלה שלהם עולם הבא. אומר, מה? אמר לו, כן, סיפור בגמרא אמיתי. הוא בא ואומר, תגידו, מה אתם עושים אתם? כלום, אנשים פשוטים אנחנו, מה? לא, אבל מה איזה מצווה אתם עושים? אני אגיד לך את האמת, אנחנו אנשים שמחים, אנחנו אוהבים לשמח אחרים. אם יש איזה אחד שהוא מסכן, שהוא עצור, נפטר לו, אנחנו הולכים לשמחים אותו. תראה מה זה, לפעמים הבן אדם הזה שלח שימח יהודי, טוב, המלבין שיניו לחברו ממשקהו חלב. יש בו אנשים לפעמים רוצים תרומה, יש לך תן להם אשריך. תדע תחייך לו, תגיד לו, שמה אין לי מחילה, באמת אם אין לך, תגיד לו, מחילה אין לי, שהשם ייתן לך ותצליח, ואתה תצא מהמצב וזה, זה יותר טוב $1,000,000 שבטוב. טוב, לא יודע אם יותר טוב, אבל זה יותר טוב מהמצוות צדקה, למה? ולמה אתה החיית אותו? גם רבי עקיבא שהוא היה עם הארץ, כתוב שהיה יושן על קש. היה יושן על קש! נכון, סיפרנו את הסיפור עליו. היה יושן על קש. בא אליו יום אחד אליהו הנביא דופק בדלת. מה אומר לו? אומר לו, תשמע, נולד לי ילד, ואין לי קש לשים אותו עליו. אז רבי עקיבא אמר, יש לי מלא קש, ככה. איזה מין דבר? זה שואל את הגמרא. תבוא, אליהו הנביא בא בשביל לקחת קש, נשמה. תביא איזה חבילה, תביא איזה שקיק. עם אבנים טובות, לא? נכון? תביא כמה לירות סטרלינג, איזה משהו? לא, מה הוא רצה להגיד לו? תשמע, כסף, אתה מקבל, ספה חדשה, מיטה חדשה, אתה יכול לקבל, תמיד יהיה לך רצונות, צרכים. ברגע שהאיזה הוא עשיר השמח בחלקו, מה הוא אמר רבי עקיבא? להשתדרי שאנשים במצב יותר גרוע מאיתנו. אפילו קש אין להם לשים לילד. אז איזה הוא עשיר השמח בחלקו, לא משנה כמה כסף יש אדם אני ראיתי פעם כתבה על בן אדם שיש לו $2 מיליארד, והוא אמר לו, אתה מרגיש? לא, אני לא מרגיש את זה, למה? יש אנשים עם יותר כסף ממני, אני לא מרגיש חולי נפש. אתה יכול נכדיך ונכדי נכדיך ולהחזיק אנשים מסכנים, מאנשים שאין להם, ולהחזיק בני תורה, ולא יודע מה לעשות.
אתה אומר לא, הוא מרגיש עצוב. לפעמים אדם עשיר, כל היום טלפונים, כל היום זה, הוא לא אוכל. אז העני חי יותר טוב ממנו, הוא קונה לעצמו איזה פלאפל אוכל. זה גם את הפלאפל אוכל. חוזר ב-12 בלילה, ארוחה קרה, ארוחת בוקר קרה, מחכה לו על השולחן, דוחף גם משהו לפה, עצבים, הולך לישון עם עצבים. זה לא לשבת. אתה, קודם כל תהיה בשמחה, אתה בן של מלך. אתה בן של אבא, הוא יסדר לך את הכל. לך לישון. לפעמים היה אצל הרב יוסף חיים, גבאי, הבן של הרב שמעון גבאי, הוא עושה בתשובת כל נתניה. הרב שמעון גבאי, זכרונו לברכה. אז הוא היה רואה את אבא שלו הולך לישון, שם את הראש, נרדם. אחרי 30 שניות. הוא אומר, אבא, אתה יש לך פי אלף יותר דברים ממני על הראש. איך אתה שם את הראש על הכרית, נרדם ישר. אני לוקח לי שעתיים, יש לי כמה דברים שעתיים, מה אני אעשה עם אמו? אבל לא תשמע, נשמה. אתה צודק, יש לי פי אלף יותר דברים ממך על הראש. אבל כשאני הולך לישון, כל הבעיות שיש לי וזה, אני אומר בורא העולם, אני הולך לישון, טפל בהם. במילא אני לא יכול לעשות כלום, ובמילא זה הכל אתה. אני קם בבוקר, בדרך כלל גם יש פתרונות. אתה חושב שאתה יכול לעשות משהו, שים לב, תמיד בבוקר אתה קם, שום פתרון אין לך ושום בדיח, כל השעתיים שאתה היית בזה. וגם אתה, חבר'ה, שיהיה לכם שבת שלום. אנחנו נסתמס, נראה אם יהיה לנו יום שני סליחות עם עניין, אני אבוא בשמחה. נעשה בסליחות האחרונות עם נדרים, התרת נדרים, עם קללות והתרת קללות, התרת שבועות, הכל. הקדוש ברוך הוא ייתן לכם שפע, ברכה והצלחה, כל אשר תעשו תצליחו. מי שברך אבותינו הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, דוד ושלמה וכל גדולי קדושות, הוא יברך וירפא את אברהם בן כרמלה, ויברך את כל החברים פה, את מנוח בן רבקה, אושרי חגי בן יוסף הכהן, מתן בן מלכה, שי בן יודמיל, ישראל בן אסתר, רועי בן מזל, דוד בן רחל, יוסף בן טובה, שמעת מישהו? שמשון בן מרים, אורן בן דליה, ערן בן יונה, גיא בן דבורה, יהודה בן שלווה, ירון בן יניב בן רוזה, וכן אליקה בן יוסף, וכן את חברנו שבגולה, כל החברים, יניב בן נעים, כל משפחתו וכל עם ישראל, וכל המשפחות שלכם, וכולכם, וכל מי שלא הזכר, וכל מי שלא אמרנו, יכתוב ויחתום אתכם בספר החיים הטובים, בספר הרפואות, בספר ההצלחות, בספר הפרנסה, בספר הקדושה והטהרה, בספר הזיווגים מי שצריך, בספר השלום בית מי שצריך, כולם צריכים שלום בית. שמתן לכם שפע מהילדים, נחת מכל יצא חלציכם, עד 120, שבת שלום וברך, אוהב אתכם. גם תדעו לכם עוד משהו, שתדעו, שאני הייתי, אמרו אתה זה אתה, תדעו שאני הייתי, כי אמא שלך גם רבקה, אז הם יודעים שאתה תזכור, תדעו שאני הייתי בראש השנה, אני רוצה להגיד לכם, אושרי, תדעו שבראש השנה, אמיתי,